ומן ראש השנה שלי עולה על הכל. ומן ראש השנה שלי עולה על הכל. מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה להיות אצלי על ראש השנה. מה היה אצלי, אצלי על ראש השנה? ראוי לו לסמורך, לסמורך כל השנה. בעזרת השם, בשבת הקרובה מתחילים ללמוד, לקרוא את ספר דברים. נראה כמה נקודות מתוך הפרשה הראשונה וגם השנייה קצת בספר דברים. משה רבנו, ספר דברים הוא שונה בכמה וכמה נקודות מהחומשים, מארבעה חומשים הראשונים. מדוע? כי עד עכשיו משה רבנו עלה להר סיני, ולאחר מכן, כשהוא ירד, הקדוש ברוך הוא מדבר אל משה, ואומר לו, לך דבר אל בני ישראל, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל. ואמרת להם, ועשו להם ציצית, ותפילית, ואת כל המצוות, ואת כל דבר. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לעם ישראל, הוא אומר את זה למשה, משה בא ואומר את זה לעם ישראל. עד ספר דברים, כל התורה זה, וידבר השם אל משה לאמור. אני אומר לך, ואתה לך לדבר על בני ישראל. הספר דברים מתחיל, ואלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. זה שונה. אם נשים לב, במה זה שונה? עד עכשיו, משה אומר לעם ישראל רק את דבר השם. מה שהשם אומר לו, הוא בא ואומר. ספר דברים זה מה שמשה אומר מעצמו. וזה שינוי גדול מאוד. בכל המהלך של התורה עד עכשיו. יש בזה כמה וכמה נקודות עמוקות, בדבר הזה, שבעזרת השם אנחנו גם נראה את זה עוד בהמשך, את העומק של הדברים. אבל זה השורש שנקרא התורה שבעל פה. השורש של התורה שבעל פה זה, שהתורה שבעל פה זה גמרא, משנה, הלכה, זוהר. אנחנו יושבים ולומדים. אבל אנחנו לא עכשיו שומעים מהקדוש ברוך הוא את התורה, או מהצדיק ששמע מהקדוש ברוך הוא אומר לנו. אלא כל אחד מה שמשיג בהבנתו ובמחשבתו. זה, לכן גם ספר דברים זה מה שמשה רבנו אומר מעצמו ולא ממה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. זה נקרא התורה שבעל פה, שאדם מבין מעצמו ואז הוא לומד תורה. על ידי זה לומד תורה. למעשה המציאות שלנו היום, של כולנו, זה כך. שאנחנו לומדים את זה באופן הזה. אז אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אחד מגדולי המפרשים והצדיקים, אומר, אבל דע שבשעה שאדם יושב ולומד ומבין הבנה אמיתית בדברים, אז הוא מרגיש, איך הוא הבין את זה? חוכמתו, דעתו, בינתו, הבינו את הדבר הזה. הוא אומר, אבל דע לך שבהעלמה גדולה מאוד, עכשיו הקדוש ברוך הוא גילה לו את הדבר הזה. זה נבואה נסתרת. חוכמה זה נבואה נסתרת. זה מה שמסבירים המפרשים. אז משה רבנו מתחיל את ספר דברים, ומשה רבנו אומר לעם ישראל, הוא מתחיל להזכיר לעם ישראל, אז מתי הוא אמר, מתי נאמר ספר דברים? ספר דברים נאמר בשנה ה-40 שעם ישראל יצא ממצרים, למעשה ב-37 ימים האחרונים של חיי משה. המשה רבנו כידוע נפטר בזין באדר, בראש חודש שבט, שזה החודש שלפני אדר, בראש חודש שבט, משה רבנו התחיל להגיד את ספר דברים, הוא אמר את זה במשך 37 ימים רצוף, כל יום היה שיעור 3 שעות עם משה רבנו, ספר דברים למדו, בזין באדר, משה גמר את כל החומש, ובאותו יום הוא נפטר, בזין באדר. זאת אומרת, למעשה, ספר דברים זה ה-37 ימים האחרונים של משה, העלי אדמות, שהוא אמר את כל ספר דברים, ובספר, כל זה בשנה ה-40 שעם ישראל יצא ממצרים. משה רבנו מתחיל להזכיר לעם ישראל מאורעות, בהתחלה, בהמשך הוא אומר עוד דברים, אבל בהתחלה הוא מזכיר לעם ישראל, מאורעות שהיו כל ה-40 שנה, מיציאת מצרים. הוא מזכיר להם את זה. למה הוא מזכיר להם? כדי להוכיח אותם, ללמד אותם, איפה טעו, איפה טעינו, איך תיקנו את זה ומה צריך לעשות, וכל זה כדי שנדע לאבא לא לטעות. לכן משה רבנו מזכיר את למעשה היסטוריה.
ההתחלה, את כל התחלת ספר הדברים, זה ההזכרה של, מזכרת ההיסטוריה. מיציאת מצרים, מה קרה? בתוך זה, מיד בהתחלה של פרשת דברים, משה רבנו מזכיר לעם ישראל. אתם זוכרים, זה היה בשנה השנייה שיצאנו ממצרים, היינו בהר סיני, שנה שלמה עם ישראל היה בהר סיני, ואז הקדוש ברוך הוא פנה אלינו, כך מזכיר להם משה רבנו, ואמר לנו, וידבר, והשם אלוקנו דיבר אלינו בחורב, חורב הכוונה בהר סיני, לאמור, רב לכם שבת בהר הזה, ישבתם מספיק בהר הזה, הכוונה בהר סיני, פנו וסו לכם, ובואו הר האמורי ואל כל שכניו. מה הכוונה, מה הכוונה, מה זה הציווי הזה, שעכשיו הקדוש ברוך הוא ציווה אותם, שנזכור, זה היה בשנה השנייה שעם ישראל יצא ממצרים, זאת אומרת לפני 39 שנים, הוא מזכיר להם השם מאורעות, ואומר להם, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא פנה אלינו ואמר לנו, רב לכם שבת בהר הזה. זהו, מיצינו את התקופה הזאת, קיבלנו פה את התורה, פה הוקם המשכן, עשו גם את חטא העגל, סלח להם הקדוש ברוך הוא, כל השנה הייתה שנה עם הרבה מאוד מאורעות, אומר להם, עכשיו, עכשיו רב לכם שבת בהר, פנו סו ובואו הר האמורי ואל כל שכניו. מה זה הר האמורי ומה זה כל שכניו? מה הכוונה? לאן בעצם הוא אומר להם לנסוע? אומר, חז"ל מסבירים לנו, רש"י מביא את זה, אבל זה דברי חז"ל. אומרים חז"ל, הר האמורי זה ארץ ישראל. זה הכינוי של ארץ ישראל, פה בפסוק הזה זה נקרא הר האמורי. ואל כל שכניו, מה זה אל כל שכניו? עמון, מואב ואדום. איפה נמצאים עמון, מואב ואדום? עמון, מואב ואדום, למעשה היום זה מדינת ירדן. הם נמצאים מזרחית לים המלח ומזרחית לנהר הירדן. המון מואב אדום. באופן כזה, מי שקצת מכיר את השטח, הטייל פעם קצת באזור ים המלח, או לכיוון אילת, זה הולך כך. כל ההרים מזרחית לים המלח. מי שהיה בים המלח יזכור, מעבר לים המלח, איפה שהיום זה מדינת ירדן, יש הרים לכל אורך ים המלח. זה נקרא הרי מואב. שם למעשה מדינת מואב. צפונית לזה, מעבר, מזרחית לנהר הירדן, זה המון. לכן גם יש, עד היום יש, את ה, איך נקרא את הבירה של ירדן? רבת אמון, אמון הגדולה. רבת אמון זה אמון הגדולה. זה על שם אמון, כי שם היה ממלכת אמון. אם נלך דרומה, כביש הערבה, שמן הסתם הרבה מכירים אותו, 180 קילומטר, מצומת הערבה עד אלעד זה 180 קילומטר, נוסעים לכל אורך הדרך, אם אנחנו נוסעים לכיוון אל הדרומה, מסתכלים שמאלה, זה מזרחה, מישהו זוכר מה שאנחנו רואים לכל אורך הדרך? ערים גבוהים, איך הם, באיזה צבע הערים האלה? ערים אדומים. מה זה הערים האלה? הרי אדום. זה ממלכת אדום. כל האזור הזה זה ממלכת אדום. לכן עמון, מואב ואדום, הם נמצאים למעשה מזרחית לארץ ישראל. לכן, הקדוש ברוך הוא אומר להם פה, פנו, עשו לכם אל הר האמורי, אל ארץ ישראל. וגם, אתם מקבלים עכשיו גם את עמון, מואב ואדום. לא רק את ארץ ישראל, גם את עמון, מואב ואדום. שזה עד כמה שאנחנו יודעים, ובהמשך נראה את זה בצורה יותר קצת מדויקת, אנחנו, עד כמה שאנחנו יודעים, זה לא חלק מארץ ישראל. הגבולות שהקדוש ברוך הוא ציווה על יהושע בן נון, זה עד הירדן. מעבר המזרחית לירדן, זה כבר לא חלקים מארץ ישראל. פה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אומר להם, אתם תכבשו, אתם תקבלו את כל ארץ ישראל, אבל גם את עמון, מואב ואדום. בואו, זה כך מובא מפורש פה בפסוק. מיד בהמשך, משה רבנו הרי מזכיר, הוא אומר, ובמשך המסעות שלנו, הגענו לגבול של עמון, הגענו לגבול של מואב, הגענו לגבול של אדום, בסדר הפוך מה שאמרתי, קודם אדום, אחר כך מואב, אחר כך עמון. הגיעו, במסעות של עם ישראל הגיעו אליהם, כאשר הגיעו אל הגבול של עמון, מואב ואדום, מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? אל תתגר בם למלחמה, כי לא אתן מארצם עד מדרך כף רגל. מה הכוונה עד מדרק הפרגל? אפילו פסיעה אחת אני לא נותן לכם משם. יש לכם, לעם ישראל היה איסור חמור ביותר מהקדוש ברוך הוא להילחם כנגד עמון, מואב ואדום. אבל פה אנחנו רואים שבשעה שהם ישבו בהר סיני והקדוש ברוך הוא אמר להם לנסוע, הקדוש ברוך הוא אמר להם, תיסו ותקבלו את עמון, מואב ואדום. לכאורה, פה שואלים המפרשים, שאלה, זה קשה. הרי אתה אמרת, הרי זה כתוב, ומשה מזכיר את זה כמה פסוקים אחרי זה. שהגענו לשם, הקדוש ברוך הוא אסר עלינו להתגרות בהם למלחמה. אז היה איסור חמור. אפילו התורה מדגישה, עד מדרך כף רגל, אפילו פסיעה אחת בשלוש מדינות האלה אתם לא מקבלים.
לכאורה, הרי פה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, תיסעו לארץ ישראל ותקבלו גם את עמון, מואב ואדום. מדוע התעורר למעשה איסור על עם ישראל להילחם בעמון, מואב ואדום? זו שאלה ידועה שהמפרשים שואלים. אומרים, התשובה היא שמסבירים כל המפרשים, מסבירים, הציווי הזה, פנו לכם וסעו להר האמורי ואל כל שכניו, זה היה לפני חטא המרגלים. אחרי חטא המרגלים אסור לנו כבר להילחם עם עמון, מואב ואדום. חטא המרגלים שינה את כל המהות בעצם של הכניסה לארץ ישראל. עד חטא המרגלים, אילו לא היה חטא המרגלים, ועם ישראל היה נכנס לארץ ישראל, היה מקבל מיד את כל ארץ ישראל והמון מואב אדום. אחר כך, כבר אנחנו כבר לא נקבל, יש לנו איסור להתגרות במלחמה, אסור לנו להילחם בשלושת המדינות האלה. עד מתי, או בכלל, האם אנחנו צריכים להילחם איתם? יש עניין להילחם איתם? אז אמרנו קודם שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לא תתגר במלחמה ולא ייתן לכם עד מדרך כף רגל. אמרנו, הסברנו פירוש אחד, מה זה מדרך כף רגל? אפילו פסיעה אחת לא תקבלו. אבל חז"ל אומרים, יש עוד פירוש, לא סותר. זה לא סותר את הראשון, זה מוסיף על הראשון. מה זה עד מדרך כף רגל? עד שיתקיים הפסוק בנביא זכריה, ביום ההוא יעמדו רגליו על הר הזיתים. מתי שיעמדו רגליו, זה הכוונה, זה לשון משל, כביכול הקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם, ואז על זה כתוב בפסוק, ויעמדו רגליו של הקדוש ברוך הוא על הר הזיתים, זה בעצם משיח צדקנו, בניין בית המקדש, הקדוש ברוך הוא מלכות השם תתגלה בעולם, עד אז אסור לכם להתגרות בהם למלחמה. אבל מיד שיבוא משיח צדקנו, תלחמו בהם, אין שום בעיה. עד המשיח אסור להילחם בהם. מהמשיח ואילך, אתם רואים להילחם בהם. זה ככה מסבירים חז"ל את הנקודה הזאת. פה צריך להבין מדוע בעצם לפני זה היה אפשר להילחם, לפני חטא המרגלים היה אפשר להילחם בהם, ומה הסיבה שאחרי חטא המרגלים אי אפשר להילחם בהם. כדי להבין את זה, נגיד קצת כמה דברים של הקדמה, כדי להבין את עומק העניין, כי כתוב בגמרא, הוא מסביר רבנו האר"י הקדוש, שיש בזה סודות מאוד מאוד גדולים בכל המהלך עם עמון, מואב ואדום. קצת נתבונן בזה. הגמרא במסכת בבא בתרא, במסכת בדף נ"ו, הגמרא שמה אומרת דנה בנושא מסוים. מצד אחד כתוב שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, וזה בחומש בראשית פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, הארץ הזאת אני נותן לך ולזרעך אחריך. מה זה הארץ הזאת? איזה ארץ הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שהוא נותן? התורה אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו מיד, מה אני נותן לך? ארץ שעכשיו יש בה 10 עמים. החיתי, האמורי, החיבי, היבוסי, הגרגשי. ובסוף הוא אומר לו, הקני, הכניזי והקדמוני. זה בסך הכל 10 מדין, ארץ של 10 עמים. זה הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו בפרשת לך לך, חומש בראשית. בשעה שהקדוש ברוך הוא מצווה על יהושע בן נון לכבוש את הארץ, הוא מגדיר לו את ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא מגדיר ליהושע בן נון בדיוק מה יהיה ארץ ישראל. מה אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע בן נון? ארץ של 7 עמים, לא של 10 עמים, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, 3 עמים חסרים בגבולות של יהושע בן נון. הקדוש ברוך הוא הוריד לו 3 עמים. שאם נבדוק, זה פשוט, לוקחים את העמים שהקדוש ברוך הוא ציווה על יהושע בן נון, רואים את העמים שהקדוש ברוך הוא ציווה הבטיח לאברהם אבינו, מהם השלושה עמים שחסרים? אז זה הקני, הכניזי והקדמוני. 3 עמים. הם מופיעים בהבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לא מופיעים בגבולות של יהושע בן נון. שאר השבעה עמים מופיעים, שזה כמו שאמרנו, החיתי, האמורי, החיבי והיבוסי והגרגשי. אז שואלת הגמרא במסכת בבא בתרא, מי זה הקני, הכניזי והקדמוני? מי זה העמים האלה שהקדוש ברוך הוא לא נותן, אמר לאברהם אבינו, הפתיר את זה לאברהם אבינו וליהושע בן נון הוא לא אמר להם. הגמרא אומרת, בשם רבי יהודה, שהיה אחד מגדולי התנאים, אומרת, מי זה הקני, כניזי וקדמוני? עמון, מואב ואדום. זה הסיפור של עמון, מואב ואדום. לכן, אומרת הגמרא, באמת, עמון, מואב ואדום, שהם הקני, כניזי וקדמוני, שייכים בהבטחה לארץ ישראל. לעתיד לבוא, הגמרא שם מביאה,
ודאי שאנחנו נקבל את העמים האלה. אבל בגלל חטא המרגלים, עד ביאת משיח צדקנו, אסור לנו להילחם כנגד שלושה העמים האלה. לפני חטא המרגלים, אז כבר היינו מקבלים את השלושה העמים האלה. מיד אחרי חטא המרגלים, הפסדנו, עד שיבוא משיח צדקנו, את הזכות להילחם ולרשת את השלושה העמים האלה. ככה אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. כל זה לא מובן. מדוע? מה קרה שעניין שלושת העמים האלה נדחה לאלפים של שנה? זה היה לפני 3,300 שנה, היינו יכולים לקבל את זה, חטא המרגלים דחה את זה עד היום, ועדיין אין לנו את היתר להילחם כנגדם. מדוע? מה הסיבה לזה? בכמה מקומות רבנו הארי הקדוש מסביר את היסוד הזה, מסביר את היסוד מדוע אסור לנו היום להילחם עם השלושה עמים האלה. אומר רבנו הארי הקדוש, כשעם ישראל נלחם כנגד עם מסוים, ומה? לכבוש שטח או מלחמה מסוג אחר. אומר רבנו הארי הקדוש, אין כזה דבר שהמלחמה היא גשמית פשוטה. למי יש צבא יותר טוב? איזה רמטכ"ל יותר מוכשר? אם יש לנו F-16, אין לנו F-16, יש לנו פצצות אטום. זה, אומר רבנו הארי הקדוש, שזה נקרא המדמה של העולם הזה. זה דמיונות של העולם הזה, שנראה לנו שאנחנו יכולים לכבוש שטחים, לנצח מלחמות לפי הכוח הצבאי. רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, בכמה מקומות, שצריך לברר את המדמה. אחד הבירורים של המדמה זה קודם כל להבין, אין כזה דבר שעם ישראל מנצח במלחמות בגלל כוח צבאי. אם נסתכל על המלחמות רק של ה-60-70 שנה האחרונות, נראה שהכל זה מלחמות בכלל לא הגיוניות. זה אין שום היגיון במלחמות האלה. זה רק נדמה שזה מלחמות הגיוניות. למה? כי באמת יש עניין אחר לגמרי. עניין רוחני. ולפי המציאות הרוחנית, ככה קורה הדבר בעולם הזה. מסביר רבנו הארי הקדוש, מה היסוד של הדבר? לכל אומה ואומה יש כוח ושורש בכוחות התאומה. בסך הכל יש 70 אומות. זה לא משנה, יכול להיות שאומה אחת התחלקה לכמה מדינות. אבל בשורש הרוחני יש 70 אומות. לכל אומה יש כוח, שורש ובאיזשהו כוח מכוחות התאומה. אומר רבנו הארי הקדוש, אם אנחנו זוכים לברר ולתקן את כוח התאומה של האומה, האומה הזאת נופלת בידינו. אם אנחנו לא מצליחים להתגבר על התאומה של אותה אומה, לא יעזור לנו גם אם נזרוק עליה 20 פצצות אטום. זה לא משנה שום דבר. לא נקבל אפילו דלת אמות. מטר מרובע לא נקבל מהאומה הזאת. דוגמה לדבר שיש הרבה תמהים. עכשיו אני אגיד קצת דבר יותר בעומק של הדבר. הרבה תמהים איך עם ישראל בעצם יחזיר את גוש קטיף. קם ראש ממשלה, כנראה שהסתובב לו איזה בורג, אף אחד לא מבין, קם בבוקר ואמר, והכריז בכל האומה, פלסטינאים יקרים ואהובים וחביבים, אני יודע שאתם אוהבים אותנו מאוד, אהבה בלב, זה אהבה נסתרת, אתם אוהבים אותנו בלב מאוד, בואו אנחנו רוצים להחזיר לכם את כל השטח שלכם. אף אחד, שום היגיון לא היה לדבר הזה, אפילו הגויים התפלו מה הוא כל כך מזדרז להחזיר להם את זה. בלי שום שיחות, העיקר בואו תקבלו את זה. לא התנגדו, רבו, התווכחו, היה פה כל הבלגן שהיה במדינה, לא עזר שום דבר, והחזירו להם את זה. הרבה תמהים על מה ולמה בכלל הדבר הזה נעשה. מה באמת, מה הסיבה האמיתית? הסיבה האמיתית היא שהקדושה, הרוחניות של אותו אזור לא התבררה. לא תיקנו את הרוחניות והקדושה של אותו מקום, פשוט בשמיים מחזירים את זה לגויים. כי ככה מהלך הולך. יכולים לבוא כמה ילדים עם רוגטקה וכמה אבנים, פתאום מבריחים צבא שלם מאזורים. למה? כי זה לא האמת, לא זה באמת מה שקובע. ברגע שלמעלה נקבע על כל שטח בארץ ישראל יש רוחניות, על כל אומה יש רוחניות. אם אנחנו מתקנים את הרוחניות, מיד נקבל את זה. אנחנו לא מתקנים את הרוחניות, לא נקבל את זה, לא יעזור לנו שום דבר. כי זה השורש האמיתי של המהלך של הדברים. אכן, מסביר רבנו הארי הקדוש, על פי זה הוא מסביר דבר מאוד עמוק. הוא אומר, מדוע אנחנו אסור לנו ללחם בעמון מואב ואדום, שהם הקני והכניזי והקדמוני, מכיוון שאחרי חטא המרגלים, איבדנו, לא לעד, בינתיים, זמנית, איבדנו את הכוח ואת היכולת לברר את הרוחניות של אותם מקומות. השלושה עמים האלה, אין לנו אפשרות, רק משיח צדקנו
יכול לברר את כוח הטומאה שיש בשלוש אומות האלה, שיתגלה לנו משיח צדקנו, הוא יוכל לגלות לנו תורה כזאת, דעת כזאת, ייתן לנו כאלה עצות שנוכל לברר את האומות האלה. לכן עד אז אסור לנו להילחם כנגדם, כי לא נצליח לברר את השורש שלהם, וממילא לא נצליח גם להתגבר עליהם במלחמה. כך מסביר רבנו אריה הקדוש. ואז הוא שואל את השאלה, מה שונים העמים האלה, עמון, מואב ואדום, משאר העמים שהיו בארץ ישראל? למה אם בארץ ישראל אנחנו כן יכולים לברר, ואת עמון, מואב ואדום אנחנו לא יכולים לברר? מה המיוחד בהם שהקדוש ברוך הוא אומר לא תתגר בהם למלחמה עד שיבוא משיח צדקנו? ובאמת הייתה תקופה בעם ישראל שכן כבשו אזורים גדולים מהמון, מואב ואדום, וכתוב בספר שמואל ב' שלדוד המלך היה ניצבים באדום, הכוונה ניצבים, היה צבא עם מפקדים ששלטו כבר באדום. אומר רבנו אריה הקדוש, שים לב, באיזה תקופה זה היה? תקופת דוד המלך. מי זה דוד המלך? התחלת התגלות, מלך המשיח. לכן הוא יכל, בגלל שהוא כבר היה מבחינת המשיח, הוא כבר יכל לעשות את העבודה הזאת ואת הבירור הזה. כך מסביר רבנו אריה הקדוש. מה המיוחד בשלושה עמים האלה שאסור לנו, ואנחנו לא יכולים כרגע, לכאורה, עדיין לברר אותם ולתקן אותם? אומר רבנו אריה הקדוש, שיש, אמרנו 70 אומות, לכל אומה יש שורש בתומה. בכוחות הקדושה, וזה לעומת זה עשה אלוקים גם בתומה, הכוחות, הבחינות הרוחניות מתחלקים ל-10, שהם כנגד ה-10 ספירות. יש 10 ספירות בקדושה, שהם כידוע כתר, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. מי שהספיק לספור, יספור 11, אבל למרות שאמרתי 10, אמרתי 11, כי יש לזה סיבה. כתר ודעת זה אותה ספירה. לא חשוב כרגע למה, אבל זה אותה ספירה. ואילו, אותו דבר יש גם בכוחות התאומה. יש בכוחות התאומה את אותו דבר. מסביר רבנו אריה הקדוש שיש הבדל מהותי בין השלוש ספירות הראשונות, שהם נקראים כתר, חוכמה ובינה, לבין כל שאר הספירות התחתונות. נסביר מה ההבדל לפי הבנתנו, כי כמובן שהדברים עמוקים מאוד, ואפשר ללמוד את זה בערך אלפי שנים, רק להתחיל להבין את כל הבחינות האלה, אבל לפי הבנתנו, מסביר רבנו אריה הקדוש, הבדל מאוד מהותי. אומר, כתר חוכמה בינה, זה כוחות היצר הרע שיושבים במחשבה של האדם. ואילו שאר הספירות זה כוחות היצר הרע שיושבים בליבו של האדם. בואו נתבונן קצת מה ההבדל בין יצר רע שיושב במחשבה ליצר רע שיושב בלב. אנחנו מכירים את היצר רע שיושב בליבנו. מה יושב בלב שלנו? מצד היצר הרע. יש גם יצר טוב, אבל מצד היצר רע, מה יושב בליבנו? מידות רעות, כעס, קינה, הקפדה, שנאה, מחלוקת. מצד שני גם עצבות, מראה שחורה, גם זה חלק מהיצר רע שבלב. עוד בחינה בלב, תאוות של העולם הזה, תאוות אכילה, תאוות ממון, תאוות כבוד, וכן הלאה. כל זה כוחות היצר הרע, שהם נקראים שבע הספירות התחתונות, והם יושבים בליבנו. אנחנו מכירים את הכוחות האלה, כולנו מכירים אותו. מי שלא מכיר שיש לו כעס, מי שלא יודע שיש לו תאוות וכן הלאה, ברוך השם, בזה אנחנו נתקלים, נגיד ככה, אפילו קצת יותר מדי פעמים אנחנו נתקלים, במשך הימים שלנו. אנחנו נתקלים ביצר הרע הזה. אבל אומר רבנו אריה הקדוש, יסוד מאוד גדול, אבל דע שיש גם יצר רע שהוא במחשבה. היצר רע שבמחשבה הוא הרבה הרבה יותר קשה לברר אותו מה האמת בו. מדוע? מדוע קשה לברר אותו? אומר רבנו, בליקוטי מוהר"ן, תורה א' בליקוטי מוהר"ן, אומר, יש יצר רע, הוא היצר רע שבמחשבה, והוא נקרא צוציתא דנורא חיוורתא. מה זה צוציתא דנורא חיוורתא? מסביר רבנו, יש יצרה, זה ממש בתחילת הליקוטי מוהר"ן, תורה א', הוא אומר, יצרה שיושב במחשבתו של האדם, הוא מתלבש עצמו במצוות, הוא מטה את האדם כאילו מסיתו לדבר מצווה. פה רבנו מסביר מה זה השלוש בחינות הראשונות שבקליפה, שזה כנגד עולם המחשבה, זה הצוציתא דנורא חיוורתא, שכתוב שרבנו מביא את זה, ואומר, למה כל כך קשה להילחם עם היצר הרע הזה? מדוע קשה לי? כי זה יצר רע שיושב בתוכנו, ואומר לנו על מצווה שזה עבירה,
על הרע שזה מצווה, על טוב שזה רע, על רע שזה טוב, האמת שקר, שקר זה... הוא מחליף את זה בתוכנו. עד שהאדם לא יכול לברר בתוכו בעצם מה האמת ומה השקר, מה הטוב ומה הרע. יתר על כן, אומר רבנו, ואין לשאר את כוח, הכוח שלו להטעות אותנו ולבלבל אותנו בדבר הזה. לכן, מכיוון שהוא יושב בתוכנו, מבלבל אותנו מאוד. לא שאין לנו מחשבות אמיתיות, יש לנו גם מחשבות אמיתיות. אומר רבנו, אבל מה הבעיה הגדולה? במי שיודע ומבין את זה, אחרי שלומדים קצת לעומק את הדבר הזה, האדם לא יכול לפתוח במחשבה שלו עצמו. האם היא באה מצד האמת או מצד השקר? מצד הטוב או מצד הרע? אני לא יודע באמת מה, מי מדבר בתוכי. רבנו אומר, יש מדברים. יש כאלה כוחות רוחנים שמדברים בתוך האדם. לכן הרופאים אומרים שיש מוח שמאלי ומוח ימיני. למה יש שתי צדדים למוח? במוח הימיני יושב מחשבות של אמת. זה הצדיק, יושב בתורה, והצדיק יושבים פה בתוכנו, אומרים לנו אמת. הבעיה שבצד הזה יושב גמד קטן, כזה שליח של הסמך מם, וכל היום אומר לנו את המחשבות שלו. עכשיו, האדם לא יודע, רגע, מה שחשבתי, או איך שאני רואה את הדברים, זה אמת או שקר? האדם מתבלבל בתוך זה. אומר רבנו ארי הקדוש, דבר נורא מאוד. זה עומק עומק כל מה שראינו עכשיו, כל המהלך בתורה. הכניק ניזי וקדמוני, שהם המון מואב ואדום, הם כנגד העולם המחשבה דקליפה. זה נקרא ג' ראשונות דקליפה, שהם כנגד עולם המחשבה שלנו. הם כל כך מבלבלים את האדם, שמי יכול לברר בתוכנו את האמת ואת השקר? מי יכול לעזור לנו? אומר רבנו ארי הקדוש, רק התורה של משיח צדקנו. שהיא תתגלה, היא תברר לאדם, היא תברר לאדם את האמת ואת השקר. ואז אנחנו נוכל לברר את זה, לתקן את זה בתוכנו, וממילא המון מואב ואדום גם יפלו בידינו. זה כבר אפילו לא נצטרך למלחמה, רק נעשה טיול, נעשה איך זה ילך, נעשה התבודדות. חסידי ברסלב ישלחו 1,000 חסידים בכמה אוטובוסים, 20 אוטובוסים, שלא יצפוף, אז בכל אוטובוס יהיה 50 אנשים שיהיה מקומות ישיבה, ייסעו מכל הארץ לזה, לים המלח, יחצו שם את הירדן, אפשר לחצות את הירדן, יש מקומות שאפשר לחצות את זה, ילכו לעשות שעה התבודדות, וכולם יברחו משם. למה? ברגע שנברר ברוחניות את הדבר, לא צריך גם להילחם. הכל נעשה, הכל כבר נעשה ממילא. לכן העבודה שלנו, העניין שלנו להבין את כל זה, זה שבגלל חטא המרגלים, איבדנו את היכולת, את הכוח, עד משיח צדקנו, לברר את כל הבחינות האלה. כך, כל זה מסביר רבנו ארי הקדוש. על פי זה נבין עכשיו שאלה. רבנו אומר, יש שיחה בחיי מוהר"ן, שרבנו אומר, ביני ובין משיח אין חילוק. כל הטובות שיעשה משיח לעם ישראל, גם אני יכול לעשות לעם ישראל. וכל העצות של משיח, כל הדעת של משיח, כבר נמצא בתוך הספרים של רבנו. כך שמעתי לפני הרבה שנים, אחד מהצדיקים, הרב דרופמן, זכר צדיק לברכה, שאמר באומן לפני בערך 15 שנה, אמר, למעשה התורה של משיח נמצאת בתוך הספרים של רבנו. מה ההבדל? שיבוא משיח צדקנו, הכל יהיה בהתגליה. כל אחד יראה את זה, יראה את זה מיד, יבין את זה מיד, יקיים את זה מיד. זה שיבוא משיח צדקנו. היום זה נמצא, אבל זה בהעלמה, בהסתרה. שזוכים להתחבר עם התורה הזאת, עם העצות הזאת, עם הדעת הזאת, אמר אז הרב דרופמן, אתה נמצא בתורה של משיח, אתה חי לפי התורה של משיח. רק מה? היום יש ניסיון וקושי להתחבר עם המקום הזה, עם הנקודה הזאת. אבל ברוך השם, אנחנו רואים אחד מהבחינות הגדולות מאוד של סימני הגאולה. בתקופה שלנו הרבה שואלים, מתי יבוא משיח? בעזרת השם, המשיח זה עכשיו 11:15, בעזרת השם, השנה ביוד באב, 9 באב, ודאי נאכל בשר. מי שאוכל בשר בשבת, ודאי יאכל, ב9 באב, זה יצא בשבת. בעזרת השם, השנה גם ביוד באב נאכל בשר. בעזרת השם, אנחנו אוכל בירושלים, כבשים, בקר, יהיה הרבה הרבה זה, יהיה אור גדול מאוד ב9 באב, ביוד באב השנה, בירושלים. אז שואלים, מתי יבוא משיח? איך אנחנו יודעים? באמת, עניין המשיח הוא דבר מאוד נעלם. מאוד מאוד נעלם, ואנחנו באמת לא יודעים בדיוק איך זה יהיה ומתי זה יבוא. אבל מה כן? יש סימנים. מהו הסימן הגדול ביותר שמשיח צדקנו מתקרב? אתם יודעים מה הסימן הגדול ביותר? גודל התשובה שרואים בעם ישראל. היום זה פלא. אדם נמצא בצד השני של כדור הארץ, כמו שסיפר לי ידיד בקולומביה, למה הוא נסע לקולומביה? כי אמרו לו שיש שם חומר טוב.
אז בגלל זה הוא נסע לקולומביה, משם הוא חזר עם האורות הכי גדולים, הוא חוזר בתשובה. זהו, רואים היום, כל אחד יכול לראות על עצמו, וכל אחד זה נס בפני עצמו. איך שלפו אותו, מאיפה שלפו אותו? זה הערת הגאולה. זה הסימן המובהק ביותר שהגאולה קרובה. מגודל, ברוך השם, תודה לשם, מגודל התשובה שרואים היום בעם ישראל, את הבחינה הזאת. אז זה רבנו, וגם בתוך כל התהליך הזה, יותר ויותר, זה מאוד משמח לראות את זה, איך שכל הנשמות היום, כל הנשמות היום, ממש מישר מתקרבים, מגיעים איכשהו לרבנו. כל אחד יש לו את הנתיב שלו, את הדרך שלו, את ההתלבשות שלו. אפילו אם חוזרים בתשובה דרך מקום אחר, אז אחרי כמה זמן, מתחילים להרגיש חוסר חיות, איזה מחנק מסוים, פתאום הוא הולך ברחוב, פגש איזה חסיד ברסלב, הוא מכיר אותו שנים, הוא אומר לו איזה דיבור, פתאום הוא מרגיש שהנשמה שלו מתחילה להתעורר. היום מרגישים שהנשמה מתעוררת, הנשמה שלנו מתעוררת מכל דיבור ודיבור של רבנו. זה צריך לדעת, זה לא דבר טבעי, זה אור אלוקי. בתוך התורה של רבנו, זה התורה של משיח, שהולכת ומתגלית בעולם, לכן היא מאירה את הנשמות. זה הרבה פעמים אנחנו אפילו לא מבינים למה, פשוט... אם הוא לא חזילה, מה זה לחזילה? לא מבינים, רק שומעים פה דיבור, הנשמה מתעוררת, אנחנו לא מבינים בכלל איך זה קורה. כל זה, זה מדרכי הגאולה, זה מסמני הגאולה, שיורד כזה אור לעולם, שמאיר את הנשמות. אנשים היום הולכים בערב לאיזה פאב, יוצאים מהפאב, ישר כבר נוסעים לישיבה. זהו, הם אומרים, זהו, בפאב קיבלו השגה אלוקית, צריך לחזור בתשובה, אין עוד מלבדו. אין סוף דרכים מופלאות מאוד שהיום שקורות. כל זה שהאור יורד והרואים בתוך זה איך התורה, העצות, הדעת של רבנו, מאיר את הנשמות, וזה מאוד, אם נתבונן, זה מאוד לא פשוט. מדוע? כי כוחות היצר הרע מתעצמים בעולם כל יום פי אלף מהיום הקודם. זה ממש, זה יום ליום יביע עומר. היצר הרע של יום שלישי אומר ליצר הרע של יום שני, אתה מפוטר. זה שיטות ישנות כבר, אתה דור ישן, בדור, היום יום שלישי זה כבר מהלכים חדשים לגמרי. ועם כל זה, אנחנו רואים שהפוך, רק התשובה הולכת ומתגברת. אז כל הבחינה הזאת, זה ההתגלות של האור, של הגאולה, האור של הצדיק האמת. כל זה כתוב בחיים מוהר"ן. בקצרה יותר, אבל זה מובא בחיים מוהר"ן. רבנו, כמה שנים לפני פטירתו, בערך כ-4-5 שנים לפני פטירתו, רבנו אמר, כבר גיליתי לכם תורות, אמרתי לכם שיחות, ולא התעוררתם עדיין מהשינה. כשרבנו אמר התעוררות מהשינה, זה לא מה שאנחנו מבינים. מה רבנו רצה, מה זה להתעורר מהשינה? שנזכה, כמו שרבנו אמר, אני לא רציתי שתהיו אנשים כשרים, לא באתי לעולם לעשות אתכם אנשים כשרים. זה כיתה מכינה. בהתחלה, בהכנה לתלמוד תורה של רבנו, זה להיות אנשים כשרים. רבנו אומר, רציתי שתהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. אני רציתי לתת לכם כזה לב, שתתחילו לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כבר לא תדעו מה השעה בכלל. לא תדעו בכלל אם זה יום ולילה. כזה לב, רבנו אמר, אני רציתי לתת לכם את הלב הזה. אז רבנו אומר, 5 שנים לפני פטירתו, רבנו אמר, אמרתי לכם תורות, דיברתי איתכם שיחות, אני רואה שאתם לא מתעוררים מהשינה שלכם. לכן אמרנו, שרבנו אמר לא מתעורר מהשינה, הוא התכוון, עוד לא הפכנו להיות לפיד בוער כל היום וכל הלילה. זה הכוונה שרבנו לא התעורר אותו מהשינה. תלמידי רבנו היה צדיקים מאוד גדולים, רק לא לפי הבחינה שרבנו רצה. אז רבנו אמר, אז אין לי ברירה, כדי לעורר אתכם מהשינה, אני צריך להתחיל לספר לכם סיפורי מעשיות. ואני אספר לכם סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, שבהם יעירו אתכם מהשינה. ואז רבנו אמר את זה בתור כזה בדיחותה, אבל עם עמקות גדולה מאוד. הוא אמר, בדרך כלל שרוצים להרדים מישהו, מספרים לו סיפור, איזה מעשייה. הוא אומר, אני אספר כאלה סיפורי מעשיות שיעירו אתכם מהשינה, לא שירדימו אתכם. ואז הוא התחיל לספר סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. אז זה שהסיפורים נקראים סיפורי מעשיות, בסדר, אפשר להבין. מעשיות, אז זה נקרא סיפורי מעשיות. אבל מה זה הלשון, מה זה המושג הזה משנים קדמוניות? למה רבנו קורא לזה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות? למה הוא הכניס את המושג הזה? אלא שרבנו אמר, בוא רבנו רמז לנו סוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. שנה בגימטריה זה 355. זה יוצא גימטריה בדיוק ספירה. משנים קדמוניות, הכוונה מספירות קדמוניות. מה עם הספירות הקדמוניות? שזה, אמרנו השלושה עמים שהם בכתר חוכמה בינה, הקני,
זה הבינה דקליפה. הכניזי זה חוכמה דקליפה, הקדמוני, כתר דקליפה. אומר רבנו הרי קדוש, כל קדמוני בכתר, או בקדושה או הפוך. קדמוני, המושג קדמון, זה תמיד בכתר. רבנו גילה לנו עכשיו סוד מאוד גדול. סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, מהספירות הקדמוניות, מהספירות של הכתר. אני מגלה לכם עכשיו, בתוך הסיפורי מעשיות, את התורה של משיח צדקנו. אחרי שהתורה הזאת ירדה והתגלתה בעולם, אומרים תלמידי רבנו, דבר נורא מאוד. עכשיו, בכוח התורה של רבנו, למה רבנו גילה את כל זה? כי רבנו ידע שלפני הגאולה אנחנו צריכים לברר את הקני כניזי וקדמוני. על ידי העצות, התורה של רבנו, אנחנו בעצם יכולים להיכנס לבירור של השלוש קליפות, שלושה כוחות תאומה שהם כנגד המחשבה. מה שאנחנו, מה שהיצרה מאוד מבלבל אותנו, על ידי הכוח של התורות, הסיפורים של רבנו, אפשר גם להיכנס למקום הזה, ומכניסים אותנו למקום הזה, ואנחנו יכולים גם לברר את זה, ולא לטעות בדבר הזה. מדוע? אחרי שנאמרו כבר סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, נאמרה התורה שהיא כנגד הכתר חוכמה בינה דקליפה. לכן אנחנו יכולים לברר את זה. לכן, כל הסיפורי מעשיות, כל התורה של רבנו, זה לעזור לנו בדור שלנו לברר את הבחינה הזאת. ופה צריך לדעת, נקודה חשובה, נכון שלכולנו ולכל הדור יש הרבה מלחמות גם עם השבע ספירות התחתונות, הכוונה מידות בלב, תאוות שבלב, יש לנו הרבה מלחמה. אבל רבנו אומר, רבנו גילה לנו סוד, תדע לך, עיקר המלחמה, אף על פי שלנו נראה שעיקר המלחמה זה למטה, אומר רבנו לא, עיקר המלחמה זה למעלה, לא למטה. כי אם תזכה לברר את המחשבה, את הדעת האמיתית, ממילא תוכל לנצח את הכל. ואם לא תברר את המחשבה ואת הדעת האמיתית, לא תוכל גם לנצח למטה בשום פנים ואופן. כי היום עיקר המלחמה זה לא על המידות, אף על פי שאנחנו כן רואים מלחמה גדולה בזה, אלא עיקר המלחמה זה דווקא בעולם המחשבה. מה הכוונה בעולם המחשבה? לדעת להסתכל על הדברים במשקפיים של אמת. שהיצרה לא יבוא ויתאה אותנו. עכשיו נראה קצת כמה וכמה דברים הלכה למעשה, מה זה נקרא להסתכל על הדברים בדרך אמיתית ולא בדרך של שקר. אז עכשיו צריך קצת יותר לראות את זה הלכה למעשה. מה זה אומר לנו, הדברים האלה, מה הם אומרים לנו הלכה למעשה? אומר רבנו, קודם כל הוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. אומר, הרי מה הוא לימד אותנו? שיש בתוכנו מדברים, מה הכוונה? בצד השמאלי יש שם, מסתתר שם, איזה גמד קטן, אולי נחש קטן, שכל היום אומר לנו מחשבות של שקר. בצד השני יש מחשבות של אמת, אבל בצד הזה יש מחשבות של שקר. אומר רבנו, קודם כל אם אתה יודע שיכול להיות שמה שאתה חושב זה שקר, כבר עשית כברת דרך. מדוע? אתה יודע, לא למהר להאמין למה שאני חושב או מה שאני מבין. אולי מה שאני מבין ומה שאני רואה עכשיו זה איזה סיפור עכשיו, איזה סרט מאוד מבוים בצורה הכי טובה של היצרה, והוא מראה לי עכשיו מציאות מסוימת. לכן אומר רבנו, קודם כל, אל תאמין לכל דבר שאתה מיד מבין, רואה וחושב. וגם אם אתה רואה בעיניים שלך, דע שליצרה יש רשות גם להטעות אותך בראיית עיניים ממש. דוגמה לדבר, והיצרה רצה להטעות את כל עם ישראל ביוד זין בתמוז. שמשה רבנו לא עומד לרדת כדי שהוא רצה להניע את עם ישראל, לעשות את חטא העגל, אומרים חז"ל, מה הוא יראה לעם ישראל? את ההלוויה של משה רבנו בשמיים. עם שלם, 60 ריבו איש, ראו את המיטה של משה ברבנו בשמיים ומלאכים מלווים אותה. הוא יכול להראות, אז אין שום במאי בהוליווד שיכול להפיק כאלה סרטים. צריך לדעת, היצר הרע זה הבמאי מספר אחד בעולם. זה כמה שליחים שלו ירדו להוליווד, עושים שם סרטים. אבל הם רק שליחים שלו, הם תלמידים, הם תלמידי תלמידיו. הוא עצמו, איזה סרטים הוא יכול לעשות? הוא מראה לאדם מציאות מוחלטת. הוא מראה לאדם מציאות מוחלטת, אתה לא רואה שזה האמת? והוא יכול להראות לאדם את השקר הכי גדול. עד כדי כך, ויש הרבה דוגמאות לדבר הזה. ברגע שאנחנו יודעים את זה, קודם כל, מה זה אומר לנו הלכה למעשה? אל תמהר להחליט. קודם כל, אל תמהר להחליט. זה דבר ראשון. אולי עכשיו היצר רע בא ואמר לך תורה שלמה, ואתה רואה שזה רוח הקודש. לפני כמה ימים, מישהו דיבר איתי לשון הרע, הוצאת שם רע, את כל העבירות שבתורה הוא עבר בדיבור, בדרך הדיבור, והוא בא ואומר לי, וכל זה אני יודע ברוח הקודש.
אמרתי לו, אשריך, שאלה הרוח הקודש הזאת, מאיפה היא באה, מאיפה היא נמשכה? אולי היא נמשכה מ... הוא אמר, לא סתם, הוא אמר לי, מהצילות, באתי, אני מדבר מעולם מהצילות. אמרתי לו בסוף השיחה, מהצילות דקליפה אתה מדבר, לא מהצילות דקדושה. וזה דמיונות ושטויות. אתה מקבל, הקדוש ברוך אומר לך להגיד לשון הרע, או להוציא שם רע. אמרתי לו, אז קודם כל שאנחנו נדע שיש את האפשרות של הטעות הזאת. ברגע שאדם יודע שהוא יכול לטעות, מה צריך לעשות? זה הדבר הראשון. דבר שני, דוד המלך מלמד אותנו את היסוד. דוד המלך כותב בתהילים, הורני השם דרכך, אהלך בעמיתך. לבקש כל יום מהקדוש ברוך הוא, תשמור אותי שאני לא אטעה. כי אני ברגע אחד יכול לטעות את הטעויות הכי גדולות. אני יכול לקחת את השקר הכי גדול בעולם, להיות בטוח שזה האמת הכי גדולה. את האמת הכי גדולה, להפוך אותו לשקר הכי גדול. ובקלות האדם יכול להגיע. איך אנחנו נשמרים מזה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אך ורק על ידי שהאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים וסייעתא דשמיא. שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אני יודע שאני ברגע אחד יכול לטעות בטעויות הכי גדולות. וזה לא הולך דווקא על דברים גדולים. זה הולך, סיפר לי, הגיע אליי איזה יהודי לפני כמה שבועות, אומר לי, תשמע, אני יכול להביא לך עכשיו, אחרי הקדמה קצרה, יכול להגיד לך עכשיו, על המקום, 13 סיבות, למה אני חייב להתגרש מאשתי. אמרתי לו, אחרי זה, זה מיד אתה מוריד 13 סיבות. אחרי שאתה קצת מתיישב בדעתך, כמה סיבות, אומר, אחרי זה, זה כבר ספרים שלמים. רגע, אני כבר מסביר לך אלפים של סיבות. אבל קודם כל, אתה לא רואה, תשב איתי עכשיו שעות. אין לך זמן. אז בוא, אני, ב-10 דקות אני מוריד לך 13 סיבות להתגרש מאשתי. ואמרתי לו, טוב, אמרתי לו, בוא, תשמיע לי, בוא, אני רוצה, מעניין אותי לשמוע את הסיבות שלך. מאוד מאוד משכנעות, הכל אמת לאמיתה, הוא קיבל צו אלוקי, שהוא חייב להתגרש מאשתו. אחרי שהוא הסביר לי את כל זה, אמרתי לו, עכשיו, לך תעשה התבודדות כמה ימים, לך תראה מאיפה קיבלת את ההשגות האלוקות האלה. יכול להיות שעכשיו היצרה יושב פה בצד השמאלי, אומר לך שיטות, מחשבות, רעיונות, סיבות, וכל זה שקר אחד גדול. אז הוא אומר לי, אז איך אני יכול לדעת? אמרתי לו, לפני שאתה מתבודד, לפני שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, רחמים וסייעתא דשמיא, הוא יהפוך לך את הראש 1,000 פעמים, ואתה לא תדע בכלל איפה כיוון האמת. כזה כוח יש ליצר הרע. אומר רבנו, זה היסוד הראשון בבירור של הגימל ראשונות דקליפה. קודם כל לדעת, יש קליפה של קדמוני, של חוכמה דקליפה, בינה דקליפה, בתוכנו. כל יום מלמדת אותנו תורה. ומלמד אותנו אמת, דע שיש כזה דבר, תצעק לשם, שהשם יציל אותך. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אם האדם יודע את זה ומבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים, אומר משמיים ישמרו את האדם שלא ייתה. זה צריך שמירה שהקדוש ברוך הוא ישמור אותנו שאנחנו לא ניתה. אנחנו מעצמנו ודאי שניתה. אין לנו שום אפשרות שלא ליטול. היסוד הראשון זה, קודם כל שאדם ידע, שהוא יכול לטעות. דבר שני, אומר רבנו נקודה מאוד מאוד עמוקה, והיא אומר ההתחזקות במידת הביטחון. היצר הרע שיושב במחשבתנו בטענות שכביכול באים מצד הקדושה, בא ומסביר לנו למה אסור לנו או לא נכון ולא אמת לפתוח בקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? תן דוגמה. אדם התחיל לחזור בתשובה, מה ברור השם, מתחיל ללכת בדרך. באמת, כל מי שאמר, כמו שאמרנו קודם, כל מי שעולה בדרך כבר ראה ניסים. עצם העובדה שהוא עכשיו עשה פסיעה אחת, זה כבר נס גדול. לא נס אחד, זה עשרות ניסים, עצם העובדה שהוא התחיל ללכת. או כל שכן הוא התקדם, אדם רק קצת תתבונן. תתבונן קצת על כל מה שעבר עליך עד הרגע הזה. תראה כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עשה לך עד שהגעת עד הנקודה הזאת. מדוע חשוב מאוד לראות את זה? אומר רבנו, מחר, יהיה לך ניסיונות. כי למה? כי העולם הזה זה עולם של ניסיונות. בשביל זה באנו לעולם. מחר יהיה לנו ניסיונות חדשים. מחר יבוא היצר הרע, יהיה ניסיון, יהיה לך ספק. אני אצליח בדרך הזאת, לא אצליח, אולי אני אפסיד פה ממון, אולי יבזו אותי, אולי פה אני אקשל, וכן כל מיני מחשבות שעובר על כל אחד ואחד. וזה. ואז האדם, היצר הרע בא ואומר, תדע לך, אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא לא הולך לשמור עליך. הוא לא הולך לשמור עליך במהלך הזה. הוא יעזוב אותך במהלך הזה. מתחיל להכניס פחדים לאדם שעכשיו, עד עכשיו שמרו עליך, אולי כן, אולי לא, מכאן ואילך, זהו, לא שומרים עליך יותר. איך אפשר לראות את הנקודה הזאת של היצר הרע?
לפי הפחדים והדאגות שמתעוררים בליבנו בבעיה הכי קטנה שמתעוררת. עכשיו, רק מתעוררת אצלנו איזושהי בעיה, פתאום האדם שיסתכל בעצמו ויראה כמה הוא מפחד, כמה הוא דואג. ואז לפעמים זה מגיע למצב שכבר חרדות, האדם אומר, מה יהיה? אני הולך להרס פה, אני הולך להישבר פה, להתמוטט, תאומות וכן הלאה וכן הלאה. אומר רבנו, פה זה ניסיון של ביטחון. היצר שיושב פה רוצה להחליש אותך. אומר לך עכשיו, עכשיו הקדוש ברוך הוא לא ישמור עליך. למה הוא לא ישמור עליך? א', אין לך זכויות. ב', מאיפה יש לך זכויות? מי אתה בכלל? תגיד תודה מה שהביא אותך עד עכשיו. ב', גם אחרי שעשו לך את הניסים, תראה כמה טעויות עשית, כמה שטויות, איך התנהגת. אתה לא מתבייש? מה אתה עושה שהקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שישמור עליך, ייתן לך את כל מה שהוא עשה, שנתן לך עד עכשיו? תתבייש בך שאתה חושב כזה דבר. תגיד תודה שלא בועטים בך. ולא מרביצים לך את הדבר הזה. צריך לדעת, אומר רבנו, דבר נורא. זה הכל מחשבות שהיצר מכניס באדם. למה הוא מכניס לנו את המחשבות האלה? כדי להחליש בתוכנו את הביטחון והאמונה בקדוש ברוך הוא. שלא נפתח בו. זה א', ב', מה ב', מה זה הדבר השני? הוא רוצה להכניס בליבנו מחשבות שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו. אתם ראיתם פעם, שמעתם כזה דבר? שהיצר רוצה להכניס בנו כאלה מחשבות. שימו לב, מן הסתם לא כולם עוד קראו את פרשת השבוע, ספר דברים. עם ישראל במדבר, זה היה בשנה השנייה במדבר. עם ישראל ראו אין סוף ניסים. עשרת המכות, קריאת ים סוף, מתן תורה, הקימו את השכינה, את המשכן, וירדה שכינה. אומר משה רבנו, כתוב בתורה, והתורה היא תורת אמת. בשעה שהמרגלים באו, בליל תשעה באב, ואמרו, אי אפשר לרבוש את ארץ ישראל, יש שם עמים גדולים בשמיים וכן הלאה וכן הלאה. כל עם ישראל, מה כתוב? התחילו לפקוד בלילה הוא, וילונו כל העדה בלילה הוא. התחילו לפקוד. בחו, תוך כדי הבכי, אדם לפעמים בוכה ומדבר, בוכה ומדבר. מה הם דיברו? כתוב פה בפרשה שלנו. ותרגנו באוהליכם. התחלתם לדבר, תרגנו. ותאמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים. למה? לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. איזה השגות אלוקות הגיעו עם ישראל באותו לילה. למה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים? כי הוא שונא אותנו, הביא אותנו לארץ כנען כדי להרוג אותנו. לכאורה, אם זה לא כתוב בתורה, אי אפשר היה אפילו להאמין כזה דבר. אתם ראיתם כאלה ניסים. אתם ראיתם בעיניכם 10 מכות, קריאת ים סוף. אתם ראיתם את הקדוש ברוך הוא עין בעין במתן תורה. רק מתעורר ניסיון, שימו לב, זה היה ניסיון גדול, אנחנו לא חס ושלום דנים את עם ישראל, רק להבין את עומק הדבר, זה היה ניסיון גדול. באו המרגלים, אמרו, אי אפשר לכבוש את ארץ ישראל. אמרו סיבות רוחניות, אמרו דברים רוחניים, עמוקים. תראו מה זה חרדות, עד איכן הביאו. החוסר ביטחון של עם ישראל בקדוש ברוך הוא באותו לילה, ליל תשעה באב. ותרגנו באו עליכם ותאמרו בשנאת השם אותנו. הוא הוציא אותנו, למה? כדי להשמיד אותנו. נו, מה, סתם ככה. איזה היגיון יש בזה? יש בזה היגיון, אם הוא רוצה להשמיד את עם ישראל, הוא צריך להוציא אתכם מהמצרים, להביא אתכם לארץ ישראל, לאמורי שזה ארץ ישראל, ופה להשמיד אתכם. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות את כל זה במצרים, במדבר. מה המחשבה בכלל שהקדוש ברוך הוא יעשה כזה דבר? מה ההיגיון בכלל? אין היגיון. הקדוש ברוך הוא, היצר מכניס באדם מחשבות לא הגיוניות. זה הכל לא הגיוני. זה, הוא מחליש את הביטחון באדם, מכניס באדם חרדות, פחדים. האדם מתחיל להיכנס לפחדים, ובתוך הלב שלנו, הקדוש ברוך הוא לא ישמור עלינו, הוא לא יציל אותנו, הוא כועס עלינו, עוד מעט הוא הולך להרביץ לנו, הוא הולך לשלוח לי איזה מלאך משחית שיקה אותי על הגב, 39 מלכות. אין ספור דברים, היצר מכניס באדם, וכל זה, למה? כדי להכניס בנו חרדות. עד כדי כך, אומרת לנו התורה, זה כתוב, כתוב את זה בספרים, דבר נורא. הוא רוצה, היצר הרע רוצה להכניס בנו מחשבה שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו. ואז מה הוא עושה? מה עושה היצר הרע? מסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. עושה סכסוך. הקדוש ברוך הוא שונא אתכם, הוא לא סובל אתכם, הוא כבר מצטער שהוא בחר בכם מכל העמים, רק לא נעים לו כל כך. אז הוא יחסל אתכם בדרכים עקיפות כאלה. הוא כבר יעלים אתכם בדרכים עקיפות. לא נעים לו פנים בפנים. זה תורה שלמה. זה תורה שלמה של הסמך מם. מוריד לעולם תורה שלמה. התורה שלנו זה תורת אמת, זה דבר נורא, זה כתוב בתורה שעם ישראל אמר בליל תשעה באב, בשנאת השם אלוקינו הוציא אותנו ממצרים. אומר רבנו,
ומה הבירור של זה? מה עומד כנגד של זה? שזה יסוד מידת הביטחון. בוודאי ובוודאי. לכן אנחנו כל בוקר צריכים להתפלל בבוקר ובערב, להגיד ברכות קריאת שמע. הברכה לפני קריאת שמע בבוקר, מה אנחנו אומרים? אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. מדוע אנחנו אומרים את הדבר הזה? כי כל יום היצר רב אומר, הקדוש ברוך הוא שונא אתכם. כל יום אנחנו צריכים להגיד, לא, הוא אוהב אותנו. חייבים להגיד, כל יום הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לא שונא אותנו. כדי לחזק בתוכנו את מידת הביטחון. אומר רבנו, כדי לחזק את הנקודה הזאת בתוכנו, רק תתבונן, אתה בעצמך, תתבונן. הנה, הגעת. עכשיו, יום, ליל, רביעי, 11:40, שתעשה, אחרי השיעור, תעשה 5 דקות יישוב הדעת. תראה איך הגעת בכלל לדקה הזאת. כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עשה לך שהביא אותך למקום הזה. כל אחד יודע בנפשו כמה פעמים הייתי, עשיתי כבר את הפסיעה לתוך השול תחתיות. רגל אחד הייתה על הקרקע, רגל אחד הייתה באוויר. מישהו אמר, אמרתי זה למישהו, אמר לי לא, את שלישני הרגליים כבר היו באוויר. אני כבר הייתי בתוך השול תחתיות. משם הקדוש ברוך הוא הציל אותי בבחינה הזאת. אנחנו צריכים, זה בירור מאוד מאוד עמוק. שנדע, אהבת עולם אהבתנו. מה זה אהבת עולם? לעד ולנצח נצחים הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. זה לא היה, הרי זה כל הקליפה של הנצרות. ברית חדשה, התאכזב מעם ישראל, קראת איתנו ברית. זה הסמך מם בעצמו. זה האפיפיור הקטן, שיושב פה ואומר, בשנאת השם אלוקנו הוציא אותנו ממצרים. זה האפיפיור, זה השליח של הסמך מם בעצמו. אומר רבנו, היסוד, אחד היסודות הגדולים ביותר, בבירור, כל מה שדיברנו, המון, מואב ואדום, הקדמוני, זה לדעת שהקדוש ברוך הוא אין הפסק, ולא לא היה, ולא הווה, ולא יהיה, לעד ולנצח נצחים, הפסק אפילו כחוט השערה, אלפית, מיליארדית, כלום של אהבה אינסופית של הקדוש ברוך הוא לכל יהודי. אין כזה דבר. זה שהקדוש ברוך הוא עכשיו לפעמים מלטף אותנו, ולפעמים קצת נותן לנו סתירות, זה גם לטובתנו. זה רפואה, הרפואה, זה לא מהשנאה שלו אותנו. אפור זה האהבה שלו. כשאנחנו מבררים את הנקודה הזאת בתוכנו, וכל הזמן מחיים את הנקודה הזאת בתוכנו, גם עכשיו אולי אני עובר ניסיון, אולי אנחנו עוברים איזה הסתרת פנים, בכלל עם ישראל, בפרטיות, אבל חס ושלום לא להגיע למצב הזה, ותרגנו בעולכם ותאמרו בשנאת השם אלוקנו, או בשנאת השם הוציא אותנו ממצרים. זה צריך, את זה, את הפסוק הזה, צריך לתקן כל ימי חיינו. מדוע? מתי זה היה שעם ישראל אמר את זה? מתי זה היה? כשהמרגלים חזרו ואמרו, ערים גדולות ומבוצרות בשמיים, כי חזק הוא ממנו. אמרו, העמים האלה יותר חזקים אפילו מהקדוש ברוך הוא. יש בזה דברים רוחניים מה שהם אמרו, אבל הם אמרו כאלה דברים, אי אפשר להילחם כנגדם. באותו זמן שעם ישראל שמע את דברי המרגלים, וילונו כל העדה בלילה הוא, בחו כל הלילה ואז אמרו את כל הדברים האלה. איזה לילה זה היה? 9 באב. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם לחינם, אני הכנתי לכם את כל דרך הגאולה, הכל, לא הייתם צריכים בכלל להילחם, הייתם נכנסים ממשה רבנו, הכל היה נופל בידכם. היינו, לולא חטא המרגלים, היינו 3,300 שנה כבר בזמן הגאולה. היינו כבר נמצאים באק, היינו נמצאים כבר בעולמות צחצחות מעל הצילות, אילו לא היה חטא המרגלים. כמו שנהיה 3,000 שנה אחרי הגאולה, היינו כבר יכולים להיות היום. בגלל חטא המרגלים, איבדנו את כל זה, לא איבדנו, דחינו את זה, כי זה לא הלך לאיבוד, זה רק נדחה. ואומרים חז"ל, מתי נחרב בית המקדש הראשון? מתי נחרב בית המקדש השני? 9 באב. אתם בכיתם לחינם את הבכייה הזאת, תפקו לדורות, אתם תפקו עוד לדורות. כמו שחז"ל אומרים. שתי חורבנות בית המקדש קרו ביום הזה. למה? בגלל הפגם שקרה בעם ישראל בגלל חטא המרגלים. כשאנחנו מתבננים בעומק הדבר, אנחנו רואים מה היה הפגם של חטא המרגלים. שעם ישראל אמר, הקדוש ברוך הוא שונא אותנו. הקדוש ברוך הוא אומר, זה? לכו 3,300 שנה לברר שאני לא שונא אתכם. אתם תעברו עכשיו גלויות וגאולה, תעלו ותרדו, תסתובבו בכל כדור הארץ 1,000 פעמים, עד שאתם תבינו שאני לא שונא אתכם, אני אוהב אתכם. לכן, זה עומק עניין 9 באב. עומק העניין של 9 באב זה ההתחזקות שלנו במידת הביטחון. ומה זה ההתחזקות במידת הביטחון? לדעת, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אין כזה דבר, אין בזה שום צעד שהוא לא אוהב אותנו.
וזה שלפעמים הקדוש ברוך הוא מסתיר פנים, לפעמים גם מרפא אותנו בכל מיני דרכים, כל מיני רפואות, כל זה, זה גם זה לטובתנו. זה לא משנאה, זה עצמו מאהבה. זה לא משנאה. וגם ההסתרה זה בשביל ניסיון, בשביל להתעלות, להתרומם, וכן הלאה. והאויבים מקבלים איזושהי מכה, אז המכה הזאת זה לרפות אותנו. אבל תמיד ההסתכלות הפנימית שלנו, זה בנקודה הזאת, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אין לזה שום שינוי, הקדוש ברוך הוא לא חזר בו. זה האפיפיור אומר שהקדוש ברוך הוא חזר בו. זה הדמיונות של הנוצרים, זה הקליפה הזאת. אז הם אומרים, ברית חדשה, התייאש מהיהודים, הנה, הם בעצמם אומרים שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו. הם מביאים את הפסוק הזה לראיה. למה הם בצד הקליפה? אז הם מביאים את הפסוק הזה בדיוק הפוך. ההתחזקות שלנו, שבוודאי שהקשר בינינו ובין הקדוש ברוך הוא נצחי ולא יתבטל לעולם, זה עצמו תיקון של כל חורבן בית המקדש. ממילא, אם זה תיקון חורבן בית המקדש, כפי ההתחזקות שלנו בדבר הזה, באמונה, איפה אנחנו מתחזקים? בכל המצבים, בכל המעברים שעוברים עלינו. לפעמים, בכוונה הקדוש ברוך הוא מסתיר את הפנים מאיתנו, עושה לנו הסתרת פנים, כדי שאנחנו ניכנס לתוך המלחמה הזאת, ונגיד לו בתוך ההסתרת פנים, היצרה בא ואומר לי שאתה התייאשת ממני, עזבת אותי, שונא אותי, ואני יודע שזה לא נכון, זה שקר. זה התיקון של ההסתרה. התיקון של ההסתרה הזה, לכן הקדוש ברוך הוא לפעמים מעביר אותנו את המעבר הזה, כדי שנלחם ונתמודד בנקודה הזאת. ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל עם ישראל, את כולנו. היה לספר לכם לסיום, לפני כמה ימים, ניגש אל היהודי, הוא תלמיד חכם מאוד גדול בכל חלקי התורה. יהודי במבוגר, כולו כבר שיער לבן, הוא בן 67-8. אומר לי, אתה יודע, אתמול, אבל היה איזה מקרה ברחוב, יצא על הידיים חילוני, אומר, מה זה כללות כלל אותי? כלל אותי וכלל אותי, ואני אומר, אני ראיתי שכאילו הוא רק רוצה להרוג אותי. אמר לי, באותו רגע, אתה יודע, לא ידעתי מה לעשות עם זה, אבל הוא אדם מיוחד, הוא אדם עובד השם גדול, זה שסיפר לי. אומר, עכשיו, בתוך הצעקות, הכללות שהוא כולל אותי, אני אמרתי, שתקתי, מה אני יכול לעשות? שתגע כזה, שיגון כזה, עבר עליו. הוא אומר, אני שומע, פתאום בתוך הכללות אני שומע את הנשמה שלו אומרת לי, אל תעזוב אותי, אל תתייאש ממני, אני גם יהודי, אני שבוי באיזשהו מקום, אל תשנא אותי על זה שאני מקלל אותך. אז הוא ביקש, הנשמה, אומר לי, הנשמה שלו ביקשה ממני, שאני אעזור לה. אז זה, אמרתי לו, זה ממש השגה אלוקית, אמת לאמיתה. גם שיש אנשים שאתה רואה פתאום מדברים נגד התורה, נגד האמונה, נגד... היהודי אומר, מה זה? התורה לא אמת. מה זה התורה לא אמת? מה, אתה השתגעת? מה זה? איזה שטויות אתה מדבר? אתה יודע בך מה זה התורה? שאתה אומר, התורה לא אמת? מה זה? זה בא אחד שלא מבין, בקושי שיודע לקרוא א' ב', יש לו תורות שהתורה היא לא אמת. אלא, הוא כבר התייאש מזה שיהיה לו גאולה, וזה היצרה. הוא סובר בליבו שהקדוש ברוך הוא שנא אותו, ולכן הוא נלחם בתורה. כי בפנימיות הלב שלו, הוא חושב שהקדוש ברוך הוא שונא אותו. לכן, אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא שיפקח את העיניים של כולם, שכולם יזכו לראות את האהבה האינסופית, את החיבור, וככל שאנחנו בעצמנו מתחזקים בזה, מתפללים על זה, וזה יורד לעולם, זה עצמו התיקון של חורבן בית המקדש. זה התיקון של הבחייה לחינם. למה זה נקרא לבחייה לחינם? על מה בכיתם? שאני שונא אתכם? איזה מדמה נפלתם? איזה שטויות ודמיונות נפלתם. אבל זה הכוח של היצר הרע. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שהשנה ביוד באב, בתשעה באב, אנשי חולון לא יוכלו לעלות לירושלים. זה שבת, אי אפשר לזה. צריך לשמור את השבת. מיד במוצאי שבת יהיו הרבה הסעות. יהיה כנראה בסביבות 12 בלילה כבר שיעור של משיח צדקנו בבית המקדש, ונזכה להקריב כבר קורבנות ביוד באב השנה הזאת. כן, אין מחזקים אלא את המחוזקים. אנחנו רוצים להגיד כמה מילים בעניין של העניין של ההפצה. ברוך השם, אנחנו, כמו שחלק גדול מהציבור יודע, אנחנו מאוד משתדלים, מאוד נלחמים על הנקודה הזאת, כמה שיותר לעסוק בהפצה. היום אחד ממרכזי ההפצה הגדולים, אנחנו מאוד שמחים, אמרנו את זה בעבר, אבל זה, ברוך השם, זה רק הולך ומתחזק, זה בבתי הכלא בארץ.
מבקשים דיסקים, מבקשים דיסקים לצפייה. לכן, מי שיכול לעזור בכל העניין של ההפצה, אפשר או שלוקחים דיסקים להפיץ, או ספרים, אפשר, מי שרוצה יכול לעשות הוראת קבע, אבל צריך, אנחנו רוצים להגיד, אין לשער את גודל העזרה שעוזרים לנו בשעה שפועלים בדבר הזה. לוקחים דיסקים להפצה, זה, וברוך השם, רואים את ה... רואים, עם ישראל מתעורר, עכשיו עם ישראל צמא. אתם נותנים דיסק לבן אדם, אתם לא יכולים לדעת מה יהיה מהדיסק הזה. אתם יכולים יבוא לעתיד לבוא, יראו לכם שהצלתם שושלת שלמה. שושלת שלמה הצלתם בדיסק אחד שנתתם. לכן כל מי שיכול לחזק בזה, לחזק את זה ולהתחזק בזה, תבוא עליו הברכה.